בשעות האחרונות, איראן שיגרה מעל 100 כלי טיס בלתי מאוישים משטחה לעבר שטח מדינת ישראל. כלל מערכי ההגנה פועלים לירות האיומים. חשוב לשמור על הנחיות פיקוד העורף, הן מצילות חיים. זהו אירוע שונה ממה שחווינו עד כה. עוד צפויות לנו שעות קשות. יש לגלות חוסן ואורך רוח. בשעות האחרונות, איראן שיגרה מעל 100 כלי טיס בלתי מאוישים משטחה לעבר שטח מדינת ישראל. כלל מערכי ההגנה פועלים לירות האיומים. חשוב לשמור על הנחיות פיקוד העורף, הן מצילות חיים. זהו אירוע שונה ממה שחווינו עד כה. עוד צפויות לנו שעות קשות. יש לגלות חוסן ואורך רוח. בשעות האחרונות, איראן שיגרה מעל 100 כלי טיס בלתי מאוישים משטחה לעבר שטח מדינת ישראל. כלל מערכי ההגנה פועלים לירות האיומים. חשוב לשמור על הנחיות פיקוד העורף, הן מצילות חיים. זהו אירוע שונה ממה שחווינו עד כה. עוד צפויות לנו שעות קשות. יש לגלות חוסן ואורך רוח.